היי אורן, מה קורה? איפה אני תופס אתכם עכשיו? תפסת לנו בצילומים, אי שם בפאתי תל אביב, בצילומים של קסטרו. קל. כיף ענק. אני מבין שהפרויקט הזה הוא פרויקט עם הרבה ילדים נרגשים. כן, זה קטע ממש מגניב באמת, יש את הטודו בום. שזה כאילו הריקוד של טודו בום, קטע מגניב. שסטייל בוי עד היום לא יודע את הריקוד. אני עדיין לא יודע אותו. קובי הכוריאוגרף שלנו בנה ריקוד מדהים, הילדים למדו אותו, שלחו סרטונים לקסטרו בעצם, והיום אנחנו מצלמים איתם את הפרסומת של הטודו מוב. הם מצליחים להתרכז כשאתם שם? ברור, זה ילדים סופר מקצוענים, אורן, זה לא... טלנטים. תגידו, איך מתמודדים עם כל הבלגן הזה סביבכם, עם כל האהבה, בטח לא נותנים לכם לנשום לרגע. זה משהו שחלמנו. עכשיו, ברוך השם, אורן, אנחנו, אתה יודע מתי זה, מתי באמת תהיה בסה? כשזה יפסיק. נכון, זה משהו שחלמנו עליו. אתה לא יכול לבוא ולהתלונן על משהו שאתה כל כך חולם, ואז להגיד, איזה חלום זה. כן. זה לא עובד. קל. אז מה שלומכם בימים אלו? וואו, כיף ענק. עובדים. כן. חיים, נהנים, מחייכים. ואני מתאר לעצמי שהקיץ זו התקופה הכי עמוסה, אנחנו רצים מקום למקום. כן, זה לא אמרתי, ישנים. זה לא אמרתי, ישנים. בתוך כל הבלגן יש גם שני שירים חדשים שאמורים לצאת עוד מעט? יש, זה לא שיוצאים שניים, זה שניים, יש שניים שמועמדים להיות הסינגל הבא. שאנחנו עדיין לא יודעים מה. אנחנו לא יודעים בדיוק על מה ללכת, אבל מרגישים שהרוח נושבת לכיוון מאוד מסוים. יש כבר שם לשיר? הבן שלי אמר לי שאתה... לא, בטח שנגלה לך. שאין סיכוי. אבל לא עכשיו. לא, למה? נגלה לך מיד שהשיר יצא. כן. עכשיו אפשר, אפשר. כן, אפשר לגלות לך. תגלה לך. מיד שהשיר יצא נגלה לך. אז תזכור, בלעדי. כן, אתה תהיה הראשון. אוקיי. איזו מוזיקה אתם שומעים בכיף שלכם בזמן הפנוי שעוד נשאר? הכל. וואו, אני שומע הזיות. הכל. אני לא יודע. הכל, אני שומע מרוק. הכל, פשוט הכל, באמת. מוזיקה שאני אוהב ישנה ועתיקה. לא מתאימה לחזות הצעירה שלי. רון שומע את המוזיקה הזאת. אני מושפע מההורים, אני שומע פרנק סינטרה, ביטל, זארי בלפונטה, כאלה. אבל אני לא נותן לזה להקרין החוצה. אני שומע את זה מפנים. אני מחכה להביא את הקליפ הזה שאני בא עם תסרוקת של ג'ון לנון. אני מוכן לזה. לא יקרה. מה עם שירים שקטים? נגיד איזו בלדה בשביל לשבור שגרה? לך תדע מה יהיה. אני לא יודע, יש כמה כיוונים. אי אפשר לדעת במה נבחר. אבל מה, אתה לא סומך עלינו? הוא אמר שיגלה לך. טוב, נמתין. לסיום, יש עוד משהו שלא שאלו אתכם ברעיונות ותמיד רציתם שישאלו? מה עדיין לא שאלו אותנו? וואו. מה בן בון הכי אוהב לאכול? מה? כלום. לא נכון, הוא אוכל קינדר בואנו בכמויות. שלא ישקר לך. אני לא יודע איך יש לו קוביות, אני לא יודע איך הוא עושה את זה. תעלומה. אני כוח אליך. טוב, יפה, סטטיק בנאל, תמשיכו להצליח, לעשות כיף, תודה. תודה רבה.